לוקח פריבי. בנקודת הזמן הזאת, אני צריכים לשוחח עם אישה אחת, שמראה נכנסת נירי רגב, הגדירה את פעילותה של קודמתה, אתם זוכרים, פקקים וכאלה, שום דבר. כפי שראתה הייתה במשרד התחבורה. כן, שלום עודד. תראה, קודם כל, זה טקס החלפת שרות אלטרנטיבי נקרא לזה, כן? כי כן הייתה איזושהי פגישה ביניהם, אבל מראש סוכם שהטקס הזה לא יתקיים. וחייבים לומר שראינו לא מעט טקסי החלפות שרים ושרות די שקטים, נעימים, ראויים, לחיצת יד. איך לומר, מירי רגב, שרת התחבורה הנכנסת, הגיעה ברוח מאוד קרבית כדי לשנות, כדי לתקן, כדי להחליף לטענתה את כל מה שנהרס כשהיא לא הייתה שרת התחבורה בשנה וחצי האחרונה. היא הממונה גם על הטקסים והסמלים, אז אולי ככה נראים מה... תסים. תראה, יהיה מעניין, אין ספק, היא כניסה היום בטקס האלטרנטיבי, נקרא לו כך, באמת את בכירי המשק של עולם התחבורה, וכולם הגיעו שם כדי לשמוע מה תוכנית הפעילות של שרת התחבורה החדשה מירי רגב, ועודד היא נגעה בכמה דברים עיקריים שלטענתה פשוט הרסו את התחבורה, או איך לומר, יצרו עוד ועוד פקקים, כמו טובה למשל מועלת שתקועה כרגע בפקק. לטענתה אגב, זה קורה למשל לכאן לנווה אילן, בגלל אותו נתיב תחבורה ציבורית בכביש 1. אותו נתיב שהוא לשלושה אנשים פלוס ולתחבורה ציבורית, וגם הנתיב הזה שנמצא בכביש החוף, שאותו אגב יצר סמוטריק, שר האוצר, כשהוא היה שר תחבורה, וגם את אותו נתץ באיילון. אז מרגב אומרת היום שהיא צריכה לבחון שינויים משמעותיים בנתיב הזה. אנחנו עומדים בפקקים ויש נתץ ריק. נתץ ריק. בזמן שיש נתיבים אחרים, שפשוט האזרחים תקועים בפקקים. הנחיתי הבוקר את ראש אגף התחבורה הציבורית לבחון מחדש את סוגיית הנתצים על כביש 1, איילון ומישור החוף. אז זה הנתץ. את צריך לבחון מחדש, רק צריך לומר גם שבשעות העומס בשעה 400 אוטובוסים. זאת אומרת, צריך לבחון באמת את העניין הזה, כי יכול מאוד להיות שהנתצים הם כן פתרון, אבל לא מספיק טוב. מירי רגב לא פוסחת גם על החלטה של הממשלה הקודמת להעלות באמת את המס על הרכבים החשמליים. אתמול בגלל ההתייקרויות גם הרכבים החשמליים עולים ב10% במס. עכשיו אין ספק שמדובר כאן קצת במשהו הזוי, אין מילה אחרת, כי מצד אחד רוצים שאנחנו נעבור לרכבים חשמליים, פחות מזהם, יותר טוב לסביבה, ומצד שני... עלו להמס על הרכבים. והמס עולה. גם כאן, איך לומר, שרת התחבורה החדשה מעבירה ביקורת. אני מתכוונת להתנגד בכל תוקף לביטול. אני מתכוונת לבטל את המס על רכבים חשמליים וביטול מס הנסועה. אי אפשר שמדינה תדבר בשתי קולות. אי אפשר שמצד אחד הם יגידו אנחנו בעד רכבים חשמליים ובעד לעודד את התחבורה החכמה והירוקה, ומצד שני להטיל מס. ו... אחת התוכניות העיקריות שפעלה אצל שרת התחבורה מירי רגב בקדנציה הקודמת היה באמת המערכת של מניעת שכחת ילדים ברכב. עכשיו חשוב לומר שזו מערכת חשובה מאוד, כי אנחנו גם שומעים בכל שנה לא מעט תינוקות שנשכחים ברכב ומתים, ובאמת זה אסון לכל משפחה אירוע כזה. והדבר הזה שקודם לידי מירי רגב בקדנציה הקודמת זכה גם לביקורת משמעותית על כך שזה יקר מאוד ולא בטוח שכל משפחה תוכל להתמודד עם הדבר הזה, בטח אם יש כמה תינוקות. ומרב מיכאלי, שרת התחבורה, כשנכנסה לעניין ישר ביטלה את ההחלטה הזו ואמרה שצריך לבחון. אז עכשיו בוחנים מחדש, שוב, להחזיר. נעשה את הכל למנוע מצב שמשפחה תשב שבעה על פעוט ופעוטה שמצאו את מותם ברכב לא עת. כן, עודד, אז לא מעט שינויים ברוח הדי קרבית הזו של מירי רגב, שרת התחבורה החדשה, הרבה ביקורת על שרת התחבורה הנכנסת. נוכל לראות כמה מהדברים העיקריים שמתכננת שרת התחבורה מירי רגב כבר בתקופה הקרובה, והיא אומרת, אני מנחה את הצוותים שלי לפעול החל מהבוקר, בין היתר, אם זה ביטול המס על רכבים החשמליים, בין היתר, כמו שדיברנו על הנת"צים, גם הקמת קבינט תחבורה. יחד עם ראש הממשלה, הוא יעמוד בראשותו. היא מדברת גם על רכבת קלה, היא רוצה להחזיר את העניין הזה של החלום. רכבת לאילת, נקווה, אתה יודע, זה חלום של רבים, וחייבים לומר, עודד, שאם חשבנו שלא תגיע תגובה ממרב מיכאלי, אז היא הגיעה, וגם זה היה לא פשוט. לא פשוט. יש כאלה שמאשימים אותי שהייתי רק שרת התחבורה הציבורית. אני מאוד גאה בזה. האלטרנטיבה... היא להיות שרת הקומבינות, הפקקים והעומסים, כמו זאת שחזרה היום למשרד בהצהרות ובאיומים.
אז זאת שרת התחבורה שסיימה היום את תפקידה. עושה רושם שיהיה מעניין במשרד התחבורה. בלי ספק, בלי ספק, יהיה לך מעניין בעבודה. די, תודה רבה לך. דיברנו על הפקקים, בואו נצרף אלינו מן הפקק את טובה כהן. שלום, ערב טוב לך, טובה. שלום, ערב טוב, אדם. איפה בדיוק אנחנו תופסים אותך? כנראה תקועה? בדיוק במחלף שורש תאונה קשה, בפקקים. יש לו בשעות האלה, גם הצד שלי יש פקקה. כן, אז אנחנו ביקשנו ממך שתגיעי לכאן כדי לדבר איתנו על מה שקרה למשכנתה. מתי לקחת את ואישך את המשכנתה שלכם? אנחנו בשנת 2019 לקחנו את המשכנתה, והיום היא כבר עלתה כמעט ב-2,000 שקלים, ואנחנו מדברים כן, כמו שאתם יכולים לראות, העלייה הזאת היא, אני רוצה לשתף שאני לא היחידה, אני מייצגת, ברוך השם עובדת, אני בעלים של משרד רואי חשבון, ואני מסתכלת יפה ועובדת קשה בשביל זה, אבל עודד, העובדה הזאת היא שכל פעם, עוד לא סיימנו להקל את העלייה של הריבית הקודמת, אנחנו שוב פעם מהעלייה הבאה, וחשוב להבין שזה מצטרף לעלות המחירים, יוקר המחייה שקיים בכל המשק. אני רוצה לשתף אותך שברמה האישית, לי ובני עמי, לא רק אצלי, גם הלקוחות שלי מתמודדים, יש הלוואות, שפנתה, יש הלוואות שאנשים לוקחים לרכב, אפילו לאנשים שיצאו מהקורונה, עם הפוסט קורונה שהם נמצאים, זאת אומרת, הריביות עלו בהכל, בכל ההלוואות, לא רק במשקלות. טוב, העניין הובן טובה, יש לנו קצת קושי להתמודד עם הצל שתופס אותך בין עמוד תאורה אחד לשני בפקק הזה, אבל העניין בהחלט מובן וזה באמת קשה מאוד להתמודד עם העלייה הזאת בהחזרי המשכנתאות. תודה רבה לך. אמש שודר במהדורה המרכזית תחקיר שערכה